כמעט ערב טוב לראש ממשלת הסאבלט, יאיר לפיד. אדוני, לפני מספר ימים נחשף כי אתר מפלגתך יש עתיד פרסם טקסט הסתה מבחיל ברוסית כנגד ישראלים יוצאי עדות המזרח ויהודים חרדים. לכך הגבת בתגובה באמת לא תאמן. ברשותך, אקרא מספר ציטוטים ונעבור עליהם ביחד, בסדר? כמו שעושים בתיכון עם תלמידים מתקשים במיוחד. אתה אומר כך, איך מגיבים ביש עתיד לגזענות? מהר, בלי היסוס ובכל הכוח. ואני שואל, אז אתה בעצם מאשר שהטקסט שפרסמתם היה גזעני. אני מבין, נכון? כן, זה בדיוק מה שאמרת. יש עתיד אחראית לגזענות. בסדר גמור, אתה אומר לפני שעתיים, הוריתי להוריד מהרשתות את כל החומרים ברוסית של קמפיין יש עתיד. ואני שואל, תגיד לפיד, למה את כל החומרים ברוסית? מה קרה, יאיר? בגלל תפוח עקוב אחד קורטים את כל העץ? למה לא למחוק את המשפט הבעייתי להתנצל ולהתקדם? כי מדובר ביותר מאשר תפוח רקוב ומסית אחד? יכול להיות? כנראה שאתה יודע למה הסרת את כל הפרסומים ברוסית, כולם, רגע לפני שהתגלו שם עוד כמה משפטים רקובים. כן, זה ההסבר ההגיוני. אתה אומר, פיתרתי על המקום את מי שכתב את זה. ואני שואל, פיתרת את השינגימל, יאיר? קלאסיקה ניהולית, אין מה לומר. אתה אומר, נתניהו התחיל לחגוג על המשפט הזה. הוא לעולם לא יחמיץ הזדמנות להסית ולסכסך. ואני שואל, תגיד, לפיד, אם אתה נתפסת בהסתה, איך קשור נתניהו? אם אתה מסכסך ומפלג בין ישראלים דוברי רוסית לאחיהם המזרחים והחרדים, איך קשור נתניהו? אתה המסית, אתה לפיד. איך קשור נתניהו להסתה שלך? אתה אומר, איש מאיתנו לא ראה את הפרסום קודם. ואני שואל, באמת יאיר? אף אחד לא ראה? כולל זה שהעלה את הטקסט? כולל זה שכתב אותו? כולל המנהל של הקמפיין שלך ברוסית? כולל האחראי על האתר? אף אחד לא ראה. אז את מי פיתרת, יאיר? אם איש לא ראה, את מי פיתרת, יאיר? ולמה? אלוהים שיעזור לנו, באמת. אתה אומר, השר מאיר כהן אמר לי בביקורנו המשותף במרוקו, שאני האשכנזי היחיד בחמישייה של יש עתיד. ואתה גם מוסיף, עד לאותו הרגע בכלל לא שמתי לב לזה. כי אתם עברי עדות ומגזרים, נכון, יאיר? אתה פשוט לא מבחין בין עדות, הבנתי נכון. אז אני שואל, אם אתה כל כך אדיש לעדות ולמוצא, למה סיפרת לנו על ביקורך במרוקו עם השר כהן? כי השר כהן הוא ממוצא מרוקאי, הבנתי. תחליט, עיוור עדות או משוויץ בחבר המרוקאי? כי אי אפשר גם וגם. אז אני מסכם את תגובתך. הטקסט פורסם ללא ידיעת איש, ולמרות זאת, מישהו העלה אותו ומיד פוטר. הטקסט הזה הוא גם מקרה חד פעמי, ובגלל זה גם הסרת את האתר כולו מהאוויר, וגם העלית למחרת קמפיין גזעני נוסף, הפעם בעברית. ממשיכים באתגר ההיגיון. איש מכם ואצלכם ביש עתיד לא מתעניין בעדות ובמוצא, חוץ ממך, אשר נוסע למרוקו, שם אתה מדבר עם השר ממוצא מרוקאי שלך על אשכנזים וספרדים. כן. הגיוני מאוד. כמו כן, נתניהו מסית, למרות שהטקסט המסית פורסם אצלך בכלל במפלגה, ובגלל זה פיתרת מיד את האחראי, שאותו איש לא מכיר, כי איש לא ראה דבר אצלכם. לפיד, המוח נשרף, באמת, המוח נשרף מהקשקוש הזה. שמע, היה הרבה יותר פשוט לומר, סליחה, טעינו, ולהתקדם. אבל אתה לא מסוגל לקחת אחריות, על כלום. השינגימל השם, הליכוד השם, נתניהו השם, הביביסטים השמים, האתר ברוסית השם, יערות הגשם בדרום אמריקה השמים, כולם השמים ואחראים, חוץ מאחד. אתה. לא כולנו יש עתיד. אני מתנצל מראש. יש בינינו כמה בישראל שההבל הזה שהתגובתך נקרא בעיניהם כחרטוט מוחלט של תינוק שמסרב לקחת אחריות, ואז גם מסית לקינוח. תכף תבקש להחליף את העם, כי יש בו פחות מדי צייטני יש עתיד. יש לי הצעה נגדית לפיד. העם יישאר, ואתה תלך. כמעט ערב טוב שיהיה לך ראש ממשלת הסאבלט, יאיר לפיד. ברשותך מילה בשפה המרוקאית לסיום. בזאת. תבקש ממאיר כהן שיסביר לך. כמעט ערב טוב שיהיה לך, מר לפיד.